אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון קצרצר של קניות, סרטון הקניות הראשון בערוץ. אז אתמול הייתי בתל אביב, באזריאלי, והיה שם סייל מטורף על כל החנויות בקניון. היו שם המון, המון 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 אנשים, היה ממש קשה לזוז. וכן, היה שם מטורף, כמו הסייל המטורף שהיה שם. אז היו שם הנחות ומבצעים על בגדים ומוצרים ומה שבא לכם. זה 72 שעות, אז זה עדיין ממשיך, זה היום האחרון. אז אם אתם באזור, אני לגמרי ממליצה לכם ללכת ולקנות, אם יש לכם מה לקנות, או אם סתם בא לכם לעשות שופינג. אז אני הייתי במקום שתמיד יש בו הנחות ומבצעים, שזה הסופר פארם, ואני אראה לכם מה קניתי. אני בן אדם שקונה רק דברים שאני צריכה. זאת גם פעם ראשונה שהלכתי לסופר פארם בלי שאמא תעזור לי לקנות. אז כן, אז קניתי מה שאני צריכה, ואני אראה לכם מה קניתי. הנה הקבלה, ואני פשוט אקריא לכם. אז דבר ראשון, זה נגמר לי הסבון ניקוי לפנים, והייתי צריכה לקנות אחד חדש. אז הרוקחת, או הדיילת, או איך שלא תקראו לה, המליצה לי על הסבוקל מיאנג, שדרך אגב קיבלתי המון המלצות עליו, גם המון בנות אחרות. אז זה ג'ל ניקוי לניקוי יסודי של אור שמן ומעורב, שזה בדיוק סוג האור שלי. היא גם הסתכלה לי על האור, היא אמרה לי, צריכה, יש לך אור רגיש, יש לך אור שומני. היא אמרה לי שרצוי שאני לא אשתמש בפילינג, כי זה נורא חזק וזה הורס את האור בגיל כזה, כי יש לי גם אור צעיר, וזה לאור צעיר. אז זה היפולרגני, וכמו שאמרתי שזה לא רגיש, והיה על זה הנחה. במקום 50.5 שקלים, זה עלה 37.87 שקלים. אז הנה הבקבוק של זה. יש פה 160 מיל, ויחד עם זה, אז היה דוגמית קטנה של מסכה לטיפול באור הנוטה לפיצונים, שהאור שלי ופצעים זה best friend forever. אי אפשר פשוט להפריד ביניהם. אז אני מקווה שיום אחד הפצעים ילכו ממני. היא אמרה לי שלא כדאי לי להוריד את זה, את המסכה, לאחר איזה כמה דקות, אלא אפילו לישון איתה, ולישון איתה במשך כמה שבועות. אז אני אנסה את מה שהיא אמרה. טוב, מוצר הבא. קרליין שמפו נגד קסקסים, שזה עלה 12 שקלים. אז זה גם רציתי לנסות שמפו חדש שעוד לא ניסיתי, שלא נוסע על בעלי חיים. כל המוצרים שקניתי פה לעצמי הם לא נוסו על בעלי חיים. אני אעשה לכם על זה סרטון מיוחד בנפרד, כי זה נושא שמאוד חשוב לי וקרוב לי ללב. אז הקרליין הזה, זה מונע קשקשים, למראה שיער בריא ומלא ברק, להגנה על אור הקרקפת, לכל סוגי השיער. אז זה טוב שזה מונע קשקשים, כי קשקשים זה גם הבסט פרנד של השיער שלי. אני לא יודעת מה אני אעשה, באמת. אז נקווה שזה יפעל. וזה 700 מיל. אז כן, אני אעשה לכם ביקורת על כל המוצרים שקניתי לעצמי בסרטונים נפרדים. טוב, והמוצר הבא שקניתי
זה לייף קרם לחוט לשיער, שזה עלה 14 שקלים. אז כן, קרם לחוט לשיער, לשיער רגיל ועד יבש. ואני יכולה להגיד לכם שאני לא משתמשת בכלל בקרמים לשיער. המליצו לי שאם את לא משתמשת במרכך לשיער, כי מרכך לשיער הוא לא כל כך טוב לשיער שלי, כי עושה לי איזה שומני ולא נעים, אז אולי כדאי שתשתמשי פשוט בקרם לחוט לשיער. אז אני אנסה את זה פעם ראשונה, אמרו לי שזה מעצב מאוד יפה את השיער, אז אני מאוד מתרגשת להשתמש בזה. והמוצר האחרון שלא קניתי אותו לעצמי, אחותי פשוט מכורת לובלו, והיא ביקשה ממני שאני אקנה לה אותו. אז כרגיל, היא והלובלו האדום שלה הם best friend forever. אז קניתי לה את הפרוטי שיין סטרוברי, סתם, אתם יודעים, אדום כזה, ואני אתן לה אותו עכשיו. אז כן, אז זה כל הקניות שעשיתי. כמו שאתם רואים, עשיתי קצת, אני לא שפוהוליקית או משהו, או איך שלא אומרים את זה. בקרוב אני אעשה לכם סרטון של מוצרים שסיימתי, ויחד עם זה אני מתכנת לכם המון סרטונים שווים, אז לגמרי תישארו איתי, ואם אתם רוצים אתם יכולים להירשם לערוץ, זה פה למטה מתחת לסרטון, וגם להגיב לי, אני כמובן עונה לכולם. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!